הסרט מרשעת מספר על אלפבה. היא מלווה את אחותה, שהיא נחל כיסא גלגלים, יחד עם האבא לבית הספר לקוסמות. Go with her. What? If anything should happen to her, she'll be fine. ושם, כדי לגונן עליה באיזושהי סיטואציה, מתגלים הכוחות שלה. She doesn't need your help. Stop, I just need to find my room. I'll bring you there myself. Stop! Let her go! מיד מנהלת בית הספר קולטת את זה ורוצה להשאיר אותה בבית הספר הזה, כי בעצם מבינים שהיא היחידה שיש לה גם כוחות אמיתיים. You, come with me. Of course. Not you, you. Miss Elphaba. והיא נשארת בבית הספר, שמים אותה בעצם בשותפות עם הבחורה הכי פופולרית, יפה, מושלמת, גלינדה, מגלמת אותה אריאנה גרנדה, שעושה שם תפקיד בעיניי מבריק. I saved you some space, by the way. Do you really think this is fair? I do not. I was promised a private suite. But thanks for asking. כל כזה הלך לה חלק בחיים, והיא כל כך יפהפייה, וכולם אוהבים אותה, אבל והיא הייתה מאוד מאוד רוצה שיהיו לה כוחות. It is my heart's desire to become a sorceress. Seriously? I need to lie down. והיא באמת מתאהבת באלפבה, והן הופכות להיות חברות טובות, בדיוק מהמקום הזה שיש לה לב טוב, וזה מה ששווה את אלפבה. Can I call you Elfie? Well, it's a little bit perky. I know, and you can call me Galinda. That is your name. Let's not quarrel. נרשעת בקולנוע.